שלום חברים, והיום LACP. מה זה LACP? למה אנחנו צריכים אותו? וכמובן, מה היתרונות מעבודה בתצורה רגילה, ישנה, וכמובן, קטנה יותר. בואו נתחיל. אז ככה, LACP, Link Aggregation Control Protocol. אם עד היום היה לנו firewall, בואו נגיד, וסוויץ', או סוויץ' וסוויץ', זה לא משנה לנו. מה אנחנו בעצם אומרים? אם פעם היינו עובדים firewall, ולאחר מכן היינו מגשרים אותו עם פורט אחד לעבר הסוויץ', אז היה לנו בעצם 1 גיגה-בייט ביניהם, בתווך הזה. מה LACP בא לעשות? עד היום היינו עובדים בתצורה הבאה. firewall, שבעצם מחובר לסוויץ', או סוויץ', אם אנחנו צריכים לשרשר, לעוד סוויץ'. היינו מחברים 1 ו-1, ובעצם היה לנו פה 1 גיג, וגם פה 1 גיג. מה בעצם LACP בא לעשות? אם יש לנו היום את ה-firewall ואת הסוויץ', אנחנו ניקח 3 פורטים, או 2, או 4, לא משנה כמה, ובעצם נגשר ביניהם עם פרוטוקול LACP. הציוד יתנהג ככה שארבעת הפורטים יהיו אינטרפייס אחד. זאת אומרת שיהיה לנו 1 כפול 4 פורטים שווה 4. זאת אומרת שיהיה לנו 4 ג'יגה בעצם בין ה-firewall לסוויץ'. עכשיו, זה בעצם יתרון אחד. זה יתרון בעצם שהוא בעצם מהירות. רוחב פס, מהירות. זאת אומרת, העומסים התחלקו בעצם בין ארבעת הפורטים הללו. יש לנו עוד יתרון אחד, שאם אנחנו חיברנו firewall וחיברנו switch, וכמובן חיברנו את ה-LACP, אם עכשיו אחד הפורטים נחתך לנו, נופל, נקרא, לא משנה מה, התלתק, ניתקתי בכוונה, לא משנה, אני ארד ל3 גיג. עד שכמובן אני אחבר אותו חזרה. זאת אומרת, יש לנו פה גם את נדבך השרידות. אם עכשיו יתנתק לי כבל, אני ממשיך לעבוד כרגיל. בתצורה של פעם, אם הכבל הזה מת, הכל מת. בואו נבנה LACP, אבל בפאקט טרייסר. טוב, איך אנחנו יוצרים LACP? בואו ניקח סוויץ' אחד, נקרא לו Backbone, נחכה שיעלה. ניצור לו סתם בשביל הקטע וילנים, וילן 10, 20. אני לא מתכוון להיכנס לראוטינג, וילנים וכו', סתם בשביל שיהיה תוכן, לא יותר מדי. אני אפילו לא מתכוון להתעסק עם IP'ים. מעתיק אותו. רושם פלור 1. בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו פורטים Fast Ethernet וג'יגה-בייט. בואו נשתמש בג'יגה-בייטים. זה בעצם בדרך כלל האפלינקים. האפלינקים בדרך כלל יהיו בסוף הסוויץ', איפה שזה בעצם פייברים או פורטים ייחודיים. כמו פה, שאלה שתי הפורטים היחידים שהם ג'יגה-בייט. זאת אומרת שהאפלינק יהיה לנו 2 גיג, לא 1 גיג ולא Fast Ethernet. Fast Ethernet זה 100. בואו נגדיר את האינטרפייס. שימו לב, אינטרפייס ריינג' גיגה-בייט 0 על 1, 2. ברגע זה הפקודות שאני הולך לשים, הם יחולו על שתי הפורטים במקביל. אני עכשיו אראה לכם Channel Group Ethernet Port Building Configuration LACP Channel Protocol LACP. בואו נעשה Channel Group. הוא רוצה שניתן לו מספר. אם קיים לכם Channel Group או Port Channel בסוויץ', לא תוכלו להשתמש באותו מספר, מכיוון שאתם תהרסו את מה שהיה לכם קודם. אז בואו ניקח את Channel Group 1, ניתן לו Mode, וכמובן ניתן לו Active. לא משנה מה, אתה עובד.
סיימנו עם הסוויץ' הזה. בואו ניקח את הסוויץ' השני. וגם פה, אותו דבר. conf-t, interface, range, gigabyte 0/1, 2, channel, group 1, mode, active. יצאתי, ועכשיו אני צריך לחבר את כל הקבילה. הוא לא נותן לי לבחור, נבחר עוד מעט. נבחר פה את ג'יגאבייט 1 ואת ג'יגאבייט 1, ועכשיו את ג'יגאבייט 2 ואת ג'יגאבייט 2. אנחנו עכשיו נמתין כדי שה-LCP יוקם. כדי לראות את הסטטוס, מה שאנחנו נעשה, נצא ממצב קונפיגורציה, נעשה show, אם תשימו לב, רשום Ethernet Channel. Ethernet Channel ו-Port Channel. כרגע אין לי Port Channel למעלה. שימו לב, ברגע זה ה-LCP עלה בשני הצדדים. זאת אומרת שיש לנו LCP תקין, עובד, ואנחנו עכשיו ב-2 גיג. טוב חברים, אז מה שבעצם למדנו פה, מה זה LCP, מה היתרונות שלו, מה החסרונות, חיסרון אחד, פחות פורטים לעבודה, כי אנחנו נשתמש בהם ל-LCP, אבל שזה לא יעצור אתכם, כי אחרי זה לשנות את כל המערכת, זה הרבה יותר מורכב. עדיף להשקיע עוד טיפה ולחשוב קדימה, וכמובן להיות תמיד בקדמת הטכנולוגיה. יאללה חברים, ביי ביי.